תנ"ך לאמיצים, הפודקאסט על התנ"ך שלא מפחד מאף פרשנות. שלום וברוכים הבאים לעוד פרק של תנ"ך לאמיצים. והיום בפרק נדבר על קהלת, פרקים א' וב'. בעיקרון אני עושה פרק אחד בדרך כלל, אבל פרקים א' וב' הם די אותה יחידה עם מין כותרת והמשך. החלוקה שלה נדבר בהמשך למה היא נעשתה. ודרך זה נכיר את הספר המאוד מאוד חשוב הזה, שהרבה מאוד אנשים מאוד התחברו אליו לאורך הדורות, וננסה לתהות על קסמו, ודרך זה שגם ננסה להבין את המקורות שלו. וחשוב מזה אולי, גם את הבעייתיות שיש בו ביחס להיום, ננסה להבין מה הוא מנסה להעביר לנו. ובכן, אז מהו ספר קהלת? מאיפה הוא הגיע? מי כתב אותו? אז קהלת בן דוד מלך בירושלים. במסורת מקובל שזהו שלמה בן דוד, מיוחסים לו גם הספרים שיר השירים ומשלי, כשנאמר שאת שיר השירים הוא, במדרש נאמר שאת שיר השירים הוא כתב כשהיה צעיר, אני אוסיף אולי זה קצת פוחז, 1000 נשים בכל זאת. משלי זה כשהוא היה מבוגר, וקהלת כשהוא היה זקן ומיואש. עכשיו, החוקרים די מסכימים באופן די חד משמעי האם יש פה גרעין שמגיע משלמה? יכול להיות, אבל הספר הזה נכתב בעיקרו הרבה יותר מאוחר. ככל נראה על ידי בין תקופה הפרסית, אולי אחריה קצת, בימי בית שני, ראשית בית שני, ככל הנראה. בין היתר בגלל הלשון, יש את המילה פרדס ועוד כל מיני מילים פרסיות אחרות, התפיסה שנמצאת בו, הפילוסופיה שמקיפה אותו, אנחנו נדבר על זה בהמשך. וזה די מקובל למחקר לומר שזה הרבה יותר מאוחר משלמה המלך. כנראה איזשהו איש רם מעלה, מיוחס, עשיר, שהחליט לכתוב ספר, וניצל את המעמד המיוחד של בית דוד כדי לייחס את עצמו אל בית דוד ולהגיד, הנה, אני הייתי מלך, דבר שכנראה היה מקובל באותה תקופה. יש פה הרבה עריכה, ויש מצב טוב שיש לנו כמה כותבים, או כמה תעודות שהתכנסו יחד. יש הרבה סתירות בספר הזה, עד כדי כך שאפילו בחז"ל אומרים שרצו לגנוז אותו בגלל כל הסתירות שקיימות שם. הרבה מאוד דברים שלא מסדרים אחד עם השני. עד כמה שפרשנים מנסים להתפתל ולנסות להסביר בצורה כזו או אחרת מהגב ומהמותן את הסתירות הרבות שיש בתוך הספר, בסופו של דבר קשה שלא לקבל את זה שיש פה כמה כתבים שנערכו יחד באיזושהי צורה, ועדיין יש פה איזושהי תפיסת עולם מרכזית ששוררת כאן ומלמדת אותנו ונותנת לנו הרבה. נתחיל מקריאת ההקדמה. ההקדמה של הספר היא בעצם בפרק א', פסוקים א' עד י"א, אלו פסוקים שאנחנו ממש נקרא. אחר כך אנחנו קצת נדבר יותר בראשי פרקים. אז, דברי קהלת בן דוד מלך בירושלים. הבל הבלים אמר קהלת, הבל הבלים הכל הבל, מה יתרון לאדם בכל עמלו שיעמול תחת השמש? דור הולך ודור בא, והארץ לעולם עומדת. וזרח השמש ובא השמש, ואל מקומו שואף וזורח הוא שם. הולך אל דרום וסובב אל צפון, סובב, הולך הרוח, ועל סביבותיו שב הרוח. אנחנו רואים כבר שפה, א', יש לנו כבר שני אלמנטים. התחושה שהכל הוא הבל, זו מילה שחוזרת המון בספר הזה, ושאין טעם בכל העמל, גם מילה שחוזרת הרבה, בכל העבודה שאנחנו עושים, אין טעם, בכל הסבל. עמל זה כנראה איזשהו מילה נרדפת לסבל או לעבודה שבאה בסבל. כי למה? כי דור הולך ודור בא, אבל הארץ לא משתנה. השמש זורחת באותו מקום וחוזרת, ואז אנחנו עושים איזה משחק כזה, קופצים אל הרוח בלי שאנחנו שמים לב. הרוח סובבת, וזה משאיר בפסוק זין, כל הנחלים הולכים לים, והים איננו מלא, אל מקום שהנחלים הולכים, שם שווים ללכת, הנחלים ממשיכים למלא את הים, אבל זה תמיד, זה סיזיפי, זה חוזר על עצמו. כל הדברים מגיעים, לא יוכל איש לדבר, לא תשבע עין לראות, ולא תמלא אוזן לשמוע. לא משנה כמה אני אשמע וכמה, אז תמיד יש עוד, זה אף פעם לא נגמר. מה שהיה הוא שיהיה, ומה שנעשה הוא שיעשה, ואין כל חדש תחת השמש. יש דבר שאומר, איזה חדש הוא? כבר היה לעולמים, אשר היה מלפנינו. זאת אומרת, אין שום דבר חדש שישבור את המעגליות הבלתי נגמרת הזו. אין זיכרון לראשונים, וגם לאחרונים שיהיו, לא יהיה להם זיכרון, אם שיהיו לאחרונה. זאת אומרת, כמה שאני אעשה המון דברים, לעולם לא יהיה לי ערך. הזיכרון שלי יהיה חסר משמעות. עכשיו, הבעיה עם הפתיח הזה, הבעיה עם הפתיח שיש לנו פה זה שאנחנו לא רואים את העולם כך. אנחנו יודעים שיש חדש תחת השמש. כל רגע יש התפתחויות חדשות. אני עכשיו ב-2023, בספטמבר, ואני יודע שהאינטליגנציה המלאכותית הולכת לשנות בצורה דרמטית את העולם. אם זה מכונות אוטונומיות או השתלטות על האנושות.
לא הרבה לפניי, לא הרבה לפני כן היה את העניין של הטלפונים החכמים ומהפכה התקשורת, את המהפכה של הטלוויזיה והסרטים שהגיעו לכל בית. אנחנו קוראים היסטוריה, אנחנו יודעים שזה לא נכון. הדברים משתנים, אנחנו גם שומעים על ההתחממות הגלובלית ועל כך שהמחזור הטבעי של החיים הוא בסכנה, והוא אפילו דבר חיובי באיזושהי מידה. אבל חשוב מזה, ואולי העיקרי פה, זה שאנחנו יודעים שהארץ לא לעולם עומדת. אנחנו יודעים שכדור הארץ נוצר לפני כך וכך שנים, היקום נוצר לפני כך וכך שנים. 13 מיליארד אם מישהו מתעקש, 400 מיליון, משהו כזה. וזה לא נכון. הלופ האינסופי הזה שלכאורה קהלת מציג, אנחנו יודעים היום שהוא לא נכון. הוא פשוט לא מדויק. אגב, יש פה עוד נקודה מעניינת, שהוא כמובן מסתחס על זה שהשמש סובבת את כדור הארץ, כן? אנחנו נדבר על זאת בהמשך, אבל יש פה איזה אלמנט שכאילו אנחנו במרכז של איזה משהו חסר משמעות שמסתובב על עצמו כל הזמן. זו התפיסה, כשאנחנו יודעים מבחינה מדעית, מחקרית, מוכחת היום, שזה לא נכון. ואז מגיע החלק השני, שבו הוא אומר שהוא המלך בירושלים, שהוא ניסה את החוכמה, אבל זה לא עבד לו. הוא מדבר על זה שיוסיף, ברוב חוכמה הרב כעס, ויוסיף דעת יוסיף מכאוב, בפסוק י"ח. כמה שהוא חכם זה לא עוזר. זה רעיון רוח, זה לא עוזר. אגב, לראות רוח הכוונה היא מין ביטוי גנאי. אני לא רואה עיזים, אני רואה את הרוח. כאילו, אני לא רואה כלום. אני לא עושים עם זה שום דבר. אגב, זה אולי אחת הסיבות שמייחסים את זה לשלמה, כי מי החכם בעדיין לא שלמה, כן? אגב, בפסוק י"ח, הפרק שלנו נקטע, פרק א', למרות שכמו שאמרתי, היה צריך לקטוע את פרק א' או בפסוק י"א, או ללכת עד סוף פרק ב', לפני שמתחילים את החלק של הפרק ג' של עת לדלת ועת למות, time to be born, וזה, השיר הזה, שהוא נורא נחמד, אבל למה סטפן לנגטון עצר אותו, המחלק הנוצרי של הפרקים, עצר אותו בפסוק י"ח, יכול להיות שבין היתר זה בגלל הנטייה הנוצרית שהייתה לפסול את הדעת שלנו, שאנחנו הרי לא מבינים, יש לנו מוח בשר, זה אגב תפיסה שחלחלה גם ליהדות, שאנחנו לא יכולים להבין שום דבר, כי יש לנו רק מוח בשר ורק האלוהים יודע הכל, ואנחנו לא צריכים להתעסק עם דעה ובינה ותבונה, רק להאמין בצורה תמימה. מאוד מאוד יכול להיות שזה קשור, אני מודה, לא בדקתי את זה מספיק לעומק בשביל להגיד את זה בצורה חד משמעית. אז אחרי שהוא פוסל את החוכמה, הוא פוסל גם את השמחה, שהוא לא רואה בערך. לשחוק אמרתי מהולל ולשמחה מה זו עושה, זה בפרק ב' בפסוק ב'. אחר כך הוא גם כונס הרבה מאוד כסף ועמל ונוטה הגנות ובקיצור צובר רכוש גדול. ואחרי כל הדבר הזה הוא מסביר למה אין טעם בשום דבר. הוא אומר, המוות יגיע ולא משנה אם אני חכם או טיפש, אני אמות בדיוק אותו דבר. אני יכול להיות ממש ממש עשיר, אבל אחריי יבוא ילד טיפש שיבזבז את כל הכסף שרכשתי, וגם זה לא נצחי. גם ההנאה, אני לא יכול לדעת אם אני אהנה או לא יהנה, זה הרבה פעמים לא תלוי בי בכלל. בקיצור, שום דבר מזה לא נצחי. שום דבר מזה לא יחזיק לנצח. אני לעולם אהיה דבר קלה, ולכן אין ערך בשום דבר. ואפילו שליטה על ההנאה שלי אין לי ממש. כל המחזוריות הבלתי נסבלת הזאת לא מבטיחה לי איזושהי הנאה. היא לא מבטיחה לי כלום. אני פשוט פיון בתוך העולם של הגדולים ששולטים בי ולי אין שליטה על כלום. שזה גישה מאוד מדכאת לכאורה. מה הטעם בחיים? אבל יש פה איזושהי הנחת יסוד לפיה צריך להיות משמעות לחיים שהיא נצחית ומתמשכת לעולם. וזו הנחת יסוד שאנחנו בעולם המודרני שלנו מקבלים פחות היום. אני רוצה רגע לעצור פה ולהסביר. בתפיסה של פעם, היו בני האדם האומללים והקטנים שנמצאים על הארץ. מעליהם יש את הכיפה הגדולה של השמיים והארץ. מעליהם יש את הכיפה הגדולה של השמיים. נוטה אור כסלמן, נוטה שמיים כיריעה, מין יריעה גדולה שמעלינו נמצאת. ומעל השמיים, שהיא סוג של יריעה כאמור, יש את העולם הנצחי. האלים, אם אתה פוליטאיסט, או האל והפמליה שלו, עם כל השרים והאדונים שלו, אם אתה מונותאיסט. וזהו. עכשיו,
האנשים האלה שמעל השמיים, מי שמעל השמיים, הם נצחיים, הם חיים לנצח. איזה כיף להם, לכאורה. הם כל הזמן נמצאים בעולם, הם כל הזמן יכולים לעשות דברים, להשפיע. לעומתנו, האנשים הקטנים האומללים שאנחנו לא נצחיים. אנחנו מתקלנים ונעלמים. בניגוד לתפיסה האריסטוטלית, שתהיה יותר מאוחר נפוצה בעולם כולו, אין פה מחשבה שיש חומר ורוח. יש פה מחשבה שהאדם מת וזהו, נגמר, הוא מת. אין לו המשך. קהלת גם אומר את זה בהמשך הספר, שמי יודע אם רוח האדם עולה למעלה, היא יורדת למטה. כנראה זה רעיונות שהסתובבו בתקופתו כבר, הרעיונות האריסטוטליים של הפרדה של חומר ורוח, ואולי הישארות של הרוח לאחר החומר, אבל הוא מזלזל בהם, לא בפרק שלנו, אבל בכלל. אנחנו לא נצחיים, ולמעלה יש אנשים נצחיים, אז מה הטעם בנו? אנחנו חסרי משמעות. יש לנו מערכת קבועה שלא משתנה, שכובלת אותנו, אז אין בנו שום ערך. בסוף אנחנו נמות, שום דבר מה שנעשה לא יישאר לנצח, הכל הדברים שנעשה יישכחו בסוף. איזה ערך יש לנו? לעומת זאת היום, התפיסה המדעית שונה לחלוטין, וזה הבסיס של הסיפור. היום אנחנו אומרים, הכל משתנה. היקום התחיל ממפץ גדול, ומאז יש כל הזמן שינוי אינסופי. בעבר היו תפיסות שאומרות שהיקום הוא במין מחזור אינסופי של התפוצצות וכינוס, והתפוצצות וכינוס. היום, הרוב החוקרים מסכימים על זה, לפי ספירה של המיפוי של החומר בעולם, מקובל לומר שזה לא ככה. שהרבה מאוד חומר, אני לא זוכר את ההבדלים הפיזיקליים, אבל נעלם, ובסופו של דבר, החומר אם הוא יתכנס כולו היום, זה לא יחזור להיות מה שהיה. אנחנו נמצאים בעולם, ביקום דינמי, שכוכבי הלכת נוצרים ונהרסים. וגם הכוכבים עצמם נוצרים ונהרסים. יש להם מחזור חיים בדיוק כמו לנו. השמש שלנו, אנחנו יודעים שבסופו של דבר תהפוך להיות ענק אדום, ובסוף תהפוך אני לא זוכר אם נס לבן או חור שחור, נורא תלוי בצורת הסיום, אבל לכולם יש איזשהו מחזור חיים, שום דבר לא נצחי. מעל השמיים אין משהו נצחי. מעל השמיים יש עוד יצורים אחרים שעוברים את אותו תהליך של לידה, חיים ומוות. זה לא משנה אם הם בקטריות או כוכבי לכת ענקיים. הכל כפוף לתהליך של לידה, חיים ומוות. זה אולי הסיבה שכשלימדתי את הפרקים האלו בכיתה, לתלמידים היה נורא קל לקבל את זה שאנחנו הרעים. אנחנו נהנים ממה שיש לנו בינתיים, משתדלים ליהנות ממה שיש לנו בינתיים, לעשות את ההשפעה שלנו על המציאות הרעית שלנו בידיעה גמורה, שאחרי שנמות יש סיכוי טוב שאף אחד לא יזכור אותנו, ושאולי המעשים שלנו ייבלעו ואף אחד לא יזכור אותם. לכאורה לפי כל אלו קהלת זה ספר שפג תוקפו. הוא מבוסס על תפיסה מדעית שהיום ידועה כשגויה, והנה קרה לו את מה שהוא פחד שיקרה לו. הוא איבד את הרלוונטיות שלו. ומצד שני לא קרה לו מה שקרה שהוא פחד שיקרה לו, כי הנה אנחנו זוכרים את דבריו, אנחנו קוראים את דבריו, ולמרות שהם לא רלוונטיים ברמה הכי עמוקה מדעית, אנחנו עדיין מוצאים בהם פשר. למה? לכאורה הספר הזה לא אמור לעניין אף אחד. לכאורה לא הייתה אמורה להיות רשימה שלמה של אמנים שיצרה סביב הספר הזה שירים, או אין ספור כותבים שהתייחסו אליו, בין זה בכתבי פילוסופיה או כתבי ספרות. למה הוא עדיין רלוונטי? והתשובה היא שעד כמה שאנחנו רוצים לספר לעצמנו שאנחנו מאמינים באיזשהו יקום אינסופי, ואנחנו גם יודעים, לא מאמינים, שלכוכבי השמיים וליקום כולו יש איזשהו מחזוריות ודברים משתנים והכדור הארץ משתנה, אמנם לאט אבל משתנה, אנחנו עדיין מחפשים להאחז במשהו שינציח אותנו בזמן. אנחנו עדיין כמהים לזה. זה כנראה משהו מאוד מאוד אנושי. כל מיני בודהיסטים וזן בודהיסטים מנסים כל חייהם להצליח להתנתק מהמשאלה הזאת של האדם לחיות לנצח, להיות נצחי. בכל התרבויות כמעט אפשר למצוא סיפורים
על אנשים שחיו לנצח או רצו לחיות לנצח. הסיפור הקדום ביותר שאנחנו מכירים כמעט, על גילגמש, קשור בשאיפה לחיי נצח. ההבנה שלנו שאנחנו ארעיים היא דבר חריג בטבע. הפיל לא יודע שהוא ארעי, הוא פשוט חי, ככל הנראה, אולי יום אחד נגלה אחרת, אבל אנחנו יודעים שאנחנו ארעיים, ואנחנו מבינים שהרבה דברים אינם ארעיים, וזה מלחיץ אותנו. אנחנו רוצים לקבל את עצמנו בזמן, למרות הידיעה הזו שהעולם הוא דבר מאוד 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 ארעי בעצמו. והקונפליקט הזה שאנחנו קיימים בו מעסיק את קהלת. הוא מעסיק גם אותנו. כי למרות הידיעה שלנו זה לא באמת מחלחל. מי מאיתנו לא מנסה להיות הכי חכם או מנסה להיות נורא עשיר או לנסות להשיג, ליהנות מהחיים כמה שאפשר לפני שיגמר? למה זה קיים? למה אנשים צריכים להגיד אני רוצה לחיות כל רגע עד המוות שלי? זה לכאורה ברור. אנשים אומרים את זה כי הם מנסים להשיג כמה שיותר לפני ש... אם לא מפריע לנו המוות, לא היינו אומרים דבר כזה. היינו פשוט חיים. אבל המוות מפריע לנו. הוא נמצא שם ואומר לנו, הזמן שלך קצוב. איך אתה הולך להתמודד? אני חוזר לאמירה של חז"ל על שלמה המלך. בסופו של דבר, הם אומרים שהוא כתב את זה בזקנתו, כשהמוות כבר היה לידו. אז קהלת אכן מתעסק הרבה עם המוות, מאוד יכול להיות שהוא אכן היה זקן, כי זה הרגע שאומר לך מה הספקת בחיים, מה עשית, מה הטעם בכל זה. ואין רגע שזה לא רלוונטי. אז כן, מבחינה מדעית זה לא רלוונטי, אבל זה כל כך רלוונטי מבחינת הרוח האנושית. הפסילה של קהלת את הרכוש, הפסילה של קהלת את הספירה של הרכוש, היום כמובן נורא מקובל להגיד כן, מה הכסף הזה ילך איתו לקבר, אבל הפסילה שלו את החוכמה והפסילה שלו את ההנאות, אלו פסילות שאפשר להזדהות ואפשר שלא להזדהות איתן. אבל העמידה שלו למול הכיליון המתקרב וחוסר התוחלת וחוסר התחושה שיש לי איזושהי משמעות בעולם, היא עדיין עניין משמעותי מאוד בעולם שלנו. וזו הסיבה שעד היום זה תופס. בהמשך הספר קהלת מנסה לתת איזשהם רעיונות שכן יחזיקו. ניסיונות לקלוט את המציאות בצורה שכן ניתן לה איזשהו פשר בזמן הקצר שיש לנו כאן. זהו לא ספר זן בודהיסטי, הוא לא מנסה להגיד שלחיות את הכאן ועכשיו זה הפתרון. הוא בעיקר מיואש, צריך להגיד את האמת. ועם זאת, השאלה פה, והתמיהה והזעקה שעולות מבין המילים של הספר, בעיניי היא עיקר העוצמה שלו. התחושה שאין משמעות לדברים, התחושה שאנחנו חיים בתוך איזשהו וקום, בסופו של דבר זה מתחבר לגמרי לרעיונות שקיימים עד היום. במספר גדול של פרסים, בין היתר האוסקר, זכה הסרט הכל בכל מקום בבת אחת, שעוסק בדיוק בנושא הזה. תחושה של חוסר המשמעות בקיום אינסופי. אנחנו עוסקים בנושא הזה המון. והנה ספר שמציג את זה במילים יפות ומעניינות ומערירות, שקיים כבר מתקופת ראשית הבית השני, לפני יותר מ-2000 שנה. מעיד על כמה רוח האדם קצת השתנתה פה ושם, כן? יש רעיונות שזזו והשתנו, אבל הרבה דברים בה מחזיקים עד היום. וספרות החוכמה כנראה נותנת הרבה. גם אם בדברים מסוימים היא כבר לא הכי מדויקת. תודה רבה. זה היה פרק נוסף של תנ"ך לאמיצים, אני מקווה שהיה לכם מעניין. תודה ללי עוז על הבקשה, ואתם מוזמנים לבקש גם אתם, דרך הודעה, דרך תגובה, בכל אחד מהמדיומים. מה יהיה הפרק הבא של תנ"ך לאמיצים? אני אשתדל להעלות אחד בחודש, זה יהיה השאיפה מעתה ואילך, ושיהיה לנו בהצלחה. חגים שמחים אם אתם שומעים את זה בזמן הזה, ואם לא, אז סתם שיהיה לכם אחלה יום.